עכשיו תדעו שבכל יהודי יש דעת אלוקית מה הייעוד שלו. אין פה אחד שבא סתם כמו כולם. אין. כל אחד בא עם ייעוד ייחודי לו. והוא צריך לגלות מה התפקיד שלו בעולם ולהוציא אותו לפועל. ויתבעו אותו אם הוא לא הוציא את זה לפועל. נגיד, אני הייתי חילוני, ובגיל 24, מן השמיים פתאום עברה לי מחשבה, ישבתי בסלון, יש ספרייה גדולה, מי אלה הקמצנים שבבר מצווה הביאו לי ספרים במקום צ'קים? ככה נכנסה לי מחשבה. אני הזמנתי אותה? לא הזמנתי אותה. מאיפה היא באה? לא יודע. אבל עלתה המחשבה. ניגשתי לספרייה, חיפשתי ספרים שנתנו לי לבר מצווה שאף פעם לא פתחתי. אף פעם לא פתחתי. ואז משכת העיניים שלי ספר עם עיתורים בזהב, קיצור שולחן ערוך, שחשבתי שזה ספר בישול, איך מסדרים את השולחן בקיצור. סיפרתי פעם, הרחבה לא נחזור עוד פעם, ומפה התוודעתי לבורא עולם. היה כתוב בהתחלה, שיוויתי השם לנגדי תמיד, זה כלל גדול במעלות הצדיקים ההולכים לפני השם, שאין הילוכו בישיבתו של אדם כשהוא לפני מלך בשר ודם, כי ישיבתו לפני מלך. אם אדם יושב לפני מלך בשר ודם או לפני, או שהוא יושב בבית שלו, זה לא אותו דבר. אדם לא יושב ככה ויסכל את רגליו מול המלך ויושב לו ככה. הוא יושב ביראה. בקיצור, בסוף כתוב, ועל אחת כמה וכמה מלך מלכי המלכים, שנאמר, אם יסתר איש במסתרים ואני לא הראינו נאום השם, אלא את כל הארץ אני מלא. אני רואה אותך על כל צעד ושועל, אני רואה מה אתה חושב, אני רואה מה אתה מדבר. אתה מצולם ותועד, הכל אני לידך, השם צילך על יד מיניך. אתה לא יכול לברוח ממני. אני לא צריך את המצלמות שהמשטרה תופסת את הפושעים. אני כל הזמן לידך. אז מיד יבוא עליו יראה ופחד מהשם. כי שיוויתי השם, אני רואה לפניי את השם. לנגדי תמיד, הוא לידי ומסתכל עליי. פתאום קלטתי שבתור ילד גידלו אותי על אמונה שיש אלוקים. אבל אף פעם לא התבוננתי מה זה אומר. בסדר, יש אלוקים, אני לא מחיש, יש, נגיד. מה עכשיו? מה זה מחייב אותי? הייתי חילוני. יש הרבה חילונים שאומרים שיש אלוקים, אבל זה לא מחייב אותם כלום. עוד אני פותח, עוד אני רואה. זה הספיק לי, משם יצאתי לדרך עד שהגעתי לטבריה ערב. מחשבה של מה? מי אלה הקמצנים? נו, אפשר היה לסיים את זה במה? הנה, כתוב פה, לאמנון בהצלחה שתגדל לזה וזה וזה וזה, לקרוא כמה שמות וזהו, ואז שואל את אבא, אמא, מי אלה ומה זה וזה, נתנו לנו ככה. וזהו. אבל הקדוש ברוך הוא נתן לך הערה, בשביל שאתה תפתח את הספר, יכולתי להסתכל בספר, לחפש תמונות, לא למצוא, לסגור, ויאללה, שישאר שם, יפה, יש ספרייה, זה יפה. אבל אני לקחתי את זה לכיוון שהשם רצה שאני אקח את זה. כמה הזדמנויות אתם חושבים השם נתן לכם בחיים שראיתם דברים, שמעתם דברים, נתקלתם בדברים, ולא ניצלתם את זה. אז יום אחד תבואו לשמיים ויגידו, אני לא ידעתי, אני לא ידעתי, תאמין לי, אם הייתי יודע זה ככה, אני הייתי ככה וככה, אני הייתי הארי הקדוש. אבל אנחנו שלחנו לך, הראינו לך, היית שם, ראית שם, שמעת שם, שלחו לך, פתחת, מה עוד? כמה פעמים אפשר לעורר בן אדם? אז זאת אומרת, מן השמיים תמיד נותנים לנו לברר מה הייעוד שלנו. אם לא הייתי קורא את הספר ומסיק מסקנה מיד, הייתי היום, אני לא יודע, לא רוצה אפילו לחשוב מה הייתי יכול להיות. ואז הייתי מגיע לשמיים והייתי אומר, יש לי תואר כזה ולמדתי פה ועשיתי זה, ונגיד שהייתי דוקטור והייתי רופא והצלתי אנשים, עשיתי להם ככה ועשיתי ככה. נו, ואז אומרים לי, רגע, בוא תראה מישהו אחר, בוא. ואז מראים לי אותי בפוזה של היום, ואומרים לי, תראה מה היית יכול לעשות, תראה, כמה אנשים היית יכול להציל, להסביר להם, להכיר להם את היהדות, הכל את זה. בוא תראה, מה עשית פה ומה עשית פה, של מה שלחנו אותך. וואי, מה יגיד בן אדם? עכשיו זה לא הסיפור שלי, זה הסיפור של כולנו.
לכל אחד יש ייעוד. אתה בחרת מה אתה רוצה להיות. אפילו שהיינו קטנים, שאלו אותנו בית ספר חילוני, מה אתה רוצה להיות לכשתגדל? אז כל אחד אמר איזה רעיון, כן? ובאמת יש אנשים ששאפו למה שהם חשבו. מי אמר שזה הנכון? מי אמר שזה טוב? מי אמר שזה ייעוד שלך? מי אמר שאתה לא יכול להיות יותר טוב? אתה בחרת לתקע איפה שאתה. אבל מי אמר לך שאתה לא יכול להיות יותר?